אני יכול להגיד לכל הורה שכרגע מתלבט, לכל נער ונערה שמתלבטים, שבעת הזאת החיסון לקורונה בטוח יותר מהסיכויים של הסיבוכים בלחלות בקורונה. שמי דוקטור דורון דושניצקי, אני מומחה ברפואת ילדים בלאומית שירותי בריאות, ובנוסף מרכז את המעקב אחרי חולי קורונה. והיום אני רוצה לדבר איתכם על חיסוני בני נוער לקורונה. אנחנו יודעים שבקרב ילדים ובני נוער ומבוגרים צעירים שקיבלו את החיסון, חיסון מאוד מאוד יעיל, מהווה הגנה ממש גבוהה. יש מעל 2.5 מיליון ילדים ובני נוער שחוסנו בארצות הברית ובמדינות אחרות. היום אפשר לומר שהחיסון הוא בטוח ומומלץ. החיסון הזה יש לו פרופיל בטיחות ידוע, יש סיבוכים שיכולים לקרות בחיסון הזה כמו בחיסונים אחרים, אבל פגיעה בפוריות ופגיעה בגובה וכל הדברים האלו הם לא חלק מהדברים שנמצאים בו. רוב הדברים האלה שכתובים ברשת אין כמעט יסוד לא מדעי, לא בסיסי, והם בגדר פייק ניוז. ולכן אני פונה אליכם להתחסן, וכדאי להתחסן כבר עכשיו, ולא לחכות עוד. יש לנו מספיק נתונים לבטיחות, ליעילות, ויפה שעה אחת קודם. אני רוצה מכאן לפנות לבני הנוער וההורים שמתלבטים לגבי החיסון, ורוצים לשאול עוד. הכתובת הטובה ביותר זה לפנות אלינו, הרופאים האישיים שלכם, רופאי המשפחה, רופאי הילדים, ופשוט נקדיש את הזמן ככל שצריך בשביל לענות על החששות ולהסביר לכם כמה שניתן על החיסון.